היקרים, חג עצמאות שמח. אשקלון חוגגת היום חג עצמאות 62 שנים למדינת ישראל, יחד עם כל עם ישראל. אשקלון חגגה את עצמאותה כבר בשנת 48. עת קומץ של מתיישבים התיישב בעיר אשקלון וחידש את היישוב של העיר הנחשבת לאחת מהערים העתיקות ביותר בעולם. באשקלון יש ממצאים ארכיאולוגיים כבר מלפני 5,000 שנה, מהתקופה הכנענית והתקופה הפלישתית. מקומץ של מאות תושבים שבאו להתיישב בעיר, אנחנו היום עיר ואם בישראל, 125,000 תושבים. עיר שוקקת חיים עם מערכת חינוך מהטובות ביותר בארץ, מערכת שירותי חברה וקהילה, חופי רחצה מהיפים ביותר בארץ, אזורי תעשייה, עיר יפה עם איכות חיים, ירוקה, עצים, גנים, פארקים, עיר נקייה, עיר שטוב ונעים לחיות בה, עם נוער, עם שירותים קהילתיים מפותחים. אני רוצה לאחל לכולנו שבפרוס חג העצמאות השנה, לקראת שנה הבאה, העיר תמשיך לצמוח בכל תחומי החיים, בתעשייה, בתיירות, במסחר, וגם כמובן להתקדם בחינוך, ברווחה ובקהילה. חג עצמאות שמח לכל תושבי אשקלון.